אחיי ורעיי, התאספנו כדי להיות, כדי לחבק את לירון ובני ביתו. בשעה קשה זו, בשעות האלה, אחרי שחלפה שנה, פטירת נתן יוסף, נשמה טהורה שנחתה לעולם, וזיכו מן השמיים את לירון ורעייתו להיות אלה שיאפשרו הנשמה הטהורה הזאת למלא את תפקידה בזמן קצר. הם היו הזוכים לנשמה המיוחדת הזאת. נשמה שזכתה למעטה אהבה, אבל היא הייתה רק בביקור. היא הייתה כאן בביקור. והזכות הגדולה הזאת של לירון היקר ורעייתו, היא היום, אחרי שנה ארוכה מאוד. הם הרגישו את השנה הזאת מאוד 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 ארוכה. ארוכה, מלאה מחשבות שמתרוצצות במוח ובלב. שנה של געגועים וזיכרונות. שנה של תסכולים וצער. שנה שמחפשים במה להאחז כדי להבין מהי משמעות החיים שלהם. בימי האבל לפני שנה, אז עם כל התחושה של חורבן, החברים, הקרובים, המכרים שמקיפים אותם, הביאו לצער שלהם להיות מהול, להיות פתוח בחום אנושי. חום אנושי של ידידים שאוהבים אותם. ויש מיתוק. אבל כדרך העולם, אחרי 7 ימים, אחרי חודש, כל אחד הולך לדרכו בלי לשכוח אותם. ודאי אי אפשר לשכוח אתכם. אבל הם נשארו בתוך המחשבות שלהם, שקועים בצער ויגון, ומנסים להתרומם, למצוא נקודת אחיזה להתרוממות. איך אפשר לשכוח? איך אפשר לרפא? לאן לברוח? לאן לברוח? אז אפשר לברוח לפעמים לכל מיני דמיונות. בעולם הזה יש המון דמיונות.
הרבה מעשי תעתועים ודרכים אולי להסיח את הדעת, אבל לא דרכים אמיתיים. דרכים שהם לא באמת רפואה, אלא הם בריחה שרק מרחיקה אותם מהאמת. לאן לברוח? לברוח אל השם ואל תורתו. מתי רבי נחמן אמר את המילים האלה? לברוח אל השם ואל תורתו. כאשר הוא חשב על העולם הזה, הוא חשב על העולם הזה שהוא כולו מלא, אנחנו בחברת בני אדם, כולו מלא מחלקות, כולו מלא מריבות, כולו מלא סכסוכים. איך אדם שלפעמים אין לו ברירה מאשר להיקלע, אז אי אפשר לברוח מהעולם הזה, אסור לברוח מהעולם הזה. אבל במחשבה הפנימית שלך, אם אתה תרגיש קרבה אלוקית ודבקות, אז אתם נתעלם מעל הכל. וזה לא רק דברי איזה עצה ונחמה בעלמא. אין בעולם השם, בעולם חוץ ממנו יתברך. בלתי לשם לבדו. אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו. אז איפה אפשר ללכת? לאן אפשר לברוח? לעת עתה פנוי מיניה. הוא ממלא כל אלמין, הוא מסובב כל אלמין. איפה אפשר לברוח? אז אם אין לאן לברוח, כי רק השם יתברך נמצא, אז הדרך לא לשכוח. לא לשכוח, לא צריך לשכוח. אבל על דרך לנהל את הזיכרון, את הנשמה הזאת הטהורה, שתמשיך להיות איתכם. זה רק כאשר מרגישים את המשמעות האמיתית של החיים. רק בהרגשה אמיתית של משמעות החיים, רק בהרגשה אמיתית של משמעות החיים, אדם יכול להרגיש איזושהי שלווה פנימית, שגם עם כל הקושי, גם עם כל ההסתרה, גם עם כל היגון והנחה, מרגישים משמעות החיים, מיצוי החיים. אז, ורק אז, אפשר להתעלות ולהתרומם ולשלב זיכרון שצריך להישאר, של נשמה כל כך טהורה. אבל האהבה שהוא קיבל, הוא החזיר. המעטה האהבה לא היה רק מצד ההורים, אלא היה גם מצידו. וזה מה שמקשה מאוד. אף על פי כן. מה מתוק מלהרגיש כל רגע של חיים שאדם ממצא את עצמו ומוצא טעם ומשמעות לחיים ומתקדם לקראת התכלית. לאן לברוח? אפשר לברוח. יונה בן אמיתי ניסה לברוח. יונה בן אמיתי ניסה לברוח. והוא נביא לשם שלא מזמן זכה לנבואה. אם אפשר לכבות את המכשירים, אני מאוד אודה לכם. יש פה רגעים שצריכים לתת כבוד. ולפעול לעילוי נשמתו. למרות שהוא לא צריך עילוי נשמת. אולי אנחנו צריכים. אבל דרכי השם נסתרות. אני מדבר בעיקר איתך לירום. כמה שיחות היו לנו במשך השנה.
וכמה הרגשתי, הוא ורעייתו מתפתלים, להתפתל בחיפוש איזה מוצא, איזה מוצא. ואני יכול להגיד שעם הכל, עם כל הקושי האדיר, אתם גיבורים. הגבורה לא מתבטאת בשום דבר חוץ בלהיות איתן באמונה. שרבי נחמן רצה לחזק אנשים שהרגישו מתוסכלים מהעולם הזה. כמו שהוא אמר פעם, יש אנשים שלא מאמינים בעולם הבא. אני לא מאמין בעולם הזה. יש כאלה הרבה שלא מאמינים בעולם הבא. אבל בעולם הבא אנחנו מאמינים. בעולם הזה אנחנו רואים במו עינינו שהוא כולו מלא קשיים, מלא ניסיונות. ואז הוא אמר רבי נחמן, כל הסכסוכים האלה, כל העולם מלא מריבות. מי לא מכיר פינה בלי מריבה? מישהו מכיר פינה בלי מריבה, בלי מחלוקת, בלי סכסוך? שזה דבר הכי קשה. יש דברים אחרים קשים בעולם הזה, אבל זה הדבר הכי קשה. והוא אמר, אתה רוצה לברוח? תברח אל השם ואל תורתו. אני אתחיל מלברוח אל תורתו. מה הוא מתכוון? הוא מתכוון שכל המחלוקות שיש בעולם הם לא לשם שמיים. הכל מתוך אגו ונגיעות, ואגו ונגיעות, אגו ונגיעות. זה כל המריבות והמחלוקות בעולם. אין, אבל יש מחלוקת אחת שהיא ערך. יש מחלוקת אחת שהיא ערך נצחי. זה מחלוקת לשם שמיים. וכשעוסקים במחלוקת לשם שמיים, לא רק שלא עוברים עבירה, לא רק שאנחנו לא כורח וכעדתו, אלא אנחנו מתקנים גם את המחלוקות שאינם לשם שמיים. למה? כי מחלוקת שאינה לשם שמיים מעמיקה אותנו בשקר. מעמיקה. אתה מעמיק. אבל מחלוקת שהיא לשם שמיים, זה דעות שכולם חותרות אל האמת המוחלטת. המחלוקת שאינה לשם שמיים, מחלוקת רבי יהושע ורבי אליעזר, מחלוקת רבי יהודה ורבי שמעון, מחלוקת רב ושמואל, מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש, אביי ורבא ועוד, כולם לכוון אותנו אל האמת המוחלטת, כי אין לנו נגיעה באמת המוחלטת, אלא אם כן אנחנו מגיעים מכל הצדדים ומכל הכיוונים, ואז אנחנו יכולים לקלוע אל האמת המוחלטת. ובזה אנחנו מתקנים את המחלוקת שאינה לשם שמיים. לברוח אל תורתו. זה לברוח. לא שתברח מהחברה, אלא אתה פנימה, מנוטרל מכל הסביבה הקשה, החברתית הקשה. ולברוח אל השם. איך בורחים אל השם? כאשר אדם מאמין שכל רגע של חיים שאדם יכול למצות אותה, לעבוד אותו, לעבוד את השם. לדעת אותו ולעבוד אותו, לדעת אותו ולעבוד אותו. כל רגע ורגע שאני יכול למצות, זה רגע של משמעות מלאים של החיים, וזה רגע של נצח, והתחושה שזה מעניק כאשר אני מודע, שאני פועל על ידי תפילה,
על ידי לימוד, על ידי תפילין, על ידי ציצית, על ידי ואהבת לרעך כמוך, על ידי צדקה. כל הזמן אני פועל דברים גדולים ועצומים שהשפעתם מי ישורנו את ההשפעה שלהם גם במרחב וגם בזמן, גם בעבר וגם בעתיד. כשאדם מעמיד ועושה את השיקול של הדברים האלה. אבל כדי להבין מהי בריחה לברוח אל השם אחי ורעי, הייתי רוצה להביא לכם מה הייתה התגובה של אהרון הכהן בפרשת שמיני כאשר נפטרו בניו נדב ואביהו. ויאמר משה אל אהרון, הוא אשר דיבר אדוני לאמור בקרבה יקדש ועל פני כל העם יכבד, וידום אהרון. וידום אהרון. אפשר לפרש מה פירוש וידום אהרון? הוא שתק, הוא לא דיבר, הוא לא בכה, כמו שכתוב בראשונים, לא דיבר, לא בכה, קיבל את הדין בשתיקה. הספורנו מוסיף עוד ממד. וידום אהרון זה לא רק שהדמימה הייתה מתייחסת לפטירה של הבנים, אלא השתיקה הייתה לדברי משה, שאמר לו, אתה יודע מה קרה עכשיו? הבנים שלך הם היו קורבן לשם ביום השמיני, בקרובה יקדש ועל פני כל העם יכבד, ועל זה אומר הספורנו וידום אהרון שיתנחם בקידוש השם שנתקדש במותם. מה ניחם אותו? הוא לא שתק בגלל שהוא מקבל את הדין, אלא השתיקה הייתה שהוא הבין המשמעות של פטירת בניו. המשמעות של פטירת בניו שהפטירה היוותה קידוש השם גדול ביום הזה. וזה ינחם אותו. נחמה שבא מתוך שאני מבין את הערך של הדברים. הנחמה לא יכולה לבוא בדרך הרגש. הנחמה צריכה לבוא מתוך שאדם מעמיד בשיקול את הערכים מול התחושות. אהרון התנחם במה אומר הספורנו? וידום אהרון שיתנחם בקידוש השם שנתקדש במותם. אבל ראיתי בשפת אמת דברים נפלאים. אתם זוכרים שרש"י אומר על וידום אהרון, שאהרון שתק, רש"י מביא שבזכות שאהרון שתק, אז הוא זכה שהתייחד עמו הדיבור. הוא זכה לפרשה, שהברוך פונה אליו בציווי ייחודי לאהרון. ייחודי לאהרון, הכוונה, התייחד הדיבור, הברוך פונה לאהרון לצוות אותו על מה? על איסור כניסת שטויי יין, אסור עבודה. עבודת הכהנים אסורה אם הם שטויי יין. ושואלים את עצמנו, מה הקשר? הוא זוכה, נגיד שבגלל שהוא שתק, וידום אהרון, נאמר שהוא קיבל שכר. מה הוא קיבל שכר? פרשה בתורה. טוב, פרשה בתורה הוא קיבל שכר. אבל למה דווקא הפרשה הזאת? אז אפשר להסביר, הוא קיבל את הפרשה הזאת כי דווקא בזה נכשלו בניו. אבל, זה לא הכי משמח, כן? שהפרשה דווקא שנותנים לו, היא הפרשה הזאת שהיא הייתה הסיבה של פטירת בניו.
אבל הקדוש ברוך הוא נותן לו שכר את הפרשה הזאת של שטויי יין. כמו שכותב רש"י, ומה שכר קיבל שנתאחד עמו הדיבור שנאמרה לו לבדו, ודבר השם אל אהרון לאמור, לא לבדו נאמר הפרשה של שטויי יין. אנחנו יודעים שהתורה מתארת את הכניסה של הבנים של נדב ואביהו עם אש זרה. נאמר, ויקריבו לפני אדוני אש זרה אשר לא ציווה אותם. אש זרה אשר לא ציווה אותם. מה פירוש אש זרה אשר לא ציווה אותם? רוצה לומר השפת אמת, וזה יסוד הדברים שלו, שעיקר החיסרון היה רק דבר אחד. לא שעשו עוון ולא שחטאו, אפילו לא עשו דבר שלא היה צריך לעשות. אבל הם עשו את הנכון, אבל לא נסתוו על זה. אתם יודעים שכניסה, מה זה יין? יש בגמרא, במסכת סנהדרין, ל"ח, שישבו לפני רבי, הבנים של רבי חייא. יהודה וחזקיה, הם היו הבנים של רבי חייא. וידוע, רבי חייא הוא בניו, כן? שני הבנים האלה יושבים לפני רבי על השוק, כן? סעודה. יושבים לאכול בסעודה. וראה רבי יהודה הנשיא, שהם לא מדברים, שותקים, לא מדברים דברי תורה. אמר למלצר או לשמש, תביא יין, נשקה אותם יין כדי שהיין הזה יעורר את הלב שלהם לומר דברי תורה. ואנחנו יודעים מה שהגמרא במסכת יומא, מה אומר רבה? שהיין מביא פיקחות. שטויי יין כאן, אצל בני אהרון, נדב ואביהו, זה מושג חשוב מאוד. שטויי יין פירושו של דבר שהם פעלו על פי ההשגה שלהם. כששותים יין זה כדי נכנס יין, ושם זה הגמרא דרך אגב, כן? אנשים לא זוכרים שזה הסיום שם. נכנס יין יצא סוד, על ידי יין כיוונו לאמת. מה צריך ביום השמיני לעשות לכבוד השחאת השכינה המיוחדת של יום השמיני? מה צריך לעשות? גילו בהשגתם מה שהם עשו, להקריב כתורת. אבל מה החיסרון, אומר השפת אמת? החיסרון היה לא בגלל שהקריבו דבר לא נכון, כי באמת כתוב עוד סיבה, מה היה הסיבת החטא? סיבה שנייה מה היא? שהורו הלכה בפני רבן. זו הייתה הלכה נכונה או הייתה הלכה לא נכונה שהורו בפני רבן? תגידו לי. אם זה לא היה נכון, אז זה לא בעיה שהורו הלכה בפני רבן, זה בעיה בכלל שהם ימצאו דבר שהוא לא נכון. מדייק, כן? זה דיוק של השפת אמת. הורו הלכה בפני רבן, זאת אומרת שהם אמרו את הנכון ונכשלו בלהורות הלכה. כשאומרים שלא אסור להורות הלכה בפני הרב, זה הלכה נכונה או לא נכונה? ודאי הלכה נכונה. אסור להורות הלכה נכונה לפני הרב, אם לא זה שטויות. אסור להורות הלכה. זאת אומרת שהם כיוונו לאמיתה של תורה מתוך השגה. היין, מה מרמז, מה לא רק מבטא היין, היכולת, כן, ההתעוררות של הלב להבין עומק הדברים ולקלוע, להגיע לדעת מה לעשות היום הזה שהשכינה תשרה בישראל. ומה הייתה הטעות? הם כיוונו לאמת, אמרנו, הם השיגו.
הטעות הייתה שצריך היה לעשות מתוך ציווי. אם אני אקרא את הלשון של השפת אמת, שפתיים יישק, לא יכולים לנשק את השפתיים. כי כוח הציווי, שימו נא, רבי אשר, אתה שומע? כי כוח הציווי ממנו יתברך הוא יותר מכל הטעמים. לעשות את הציווי זה יותר מכל הטעמים. איזה טעמים? אתה יודע למה אני צריך לעשות את זה? בגלל כך וכך. טעם המצוות. לעשות מתוך ציווי זה יותר גבוה מאשר לעשות מתוך הבנת הטעם. ככה אומר השפת אמת. כי כוח הציווי ממנו יתברך הוא יותר מכל הטעמים. וזה פירוש הפסוק, כי טובים דודיך מיין. ישקני מנשיקות פיהו, כי טובים דודיך מיין. מה זה כי טובים דודיך מיין? מה זה דוד? דוד זה ליטופים, דקרס, אהבה, חיבה, דודים. אז הדודים, כן, שזה קרבה אלוקית, זה יותר מאשר יין, שמה זה יין? נכנס יין, יצא סוד שאני יודע את הטעם. יין מביא פיקחות, אומרת הגמרא, ככה אומר רבא, היין מביא פיקחות, היין מביא צלילות, היין, לא צלילות, אבל מביא צלילות רוחנית. במה הם נכשלו? מה שחשבתם לעשות זה נכון. ואמרתם הלכה נכונה בפני רבם. וכל מה שעשיתם היה צריך לעשות. אבל הטעות האחת שעשיתם, זה שעשיתם מכוח ההבנה שלכם, ולא מכוח הביטול אל השם יתברך, שהייתם זוכים למה? לדודים, לקרבת השם, לי טוב. כי כוח הציווי ממנו יתברך יותר מכל הטעמים. וזה פירשנו טובים דודיך מיין, כי השגת הטעמים הוא יין. וזהו עניין אומרם שטויי יין נכנסו, נדב ואביהו נכנסו. שטויי יין, מה פירוש שטויי יין? הם היו בעולמות של השגה רוחנית גבוהה, הבינו מה זה יום השמיני, ומה צריך לעשות ביום השמיני, והם פעלו על פי מה שהשיגו. ומה הייתה הטעות? זה מה שכתוב בתורה. אש זרה אשר לא ציווה אותם. ואתם יודעים למה היא זרה? ככה משמעות הזוהר. היא זרה כי השם לא ציווה אותם. לכן זה אש זרה. יכולים להסביר, זה בא מבחוץ, זה בא מבפנים, זה בא מהמזבח, זה בא מהבית, זה בא מהמטבח. היא זרה בגלל שעשיתם לא מכוח הציווי האלוקי. ואז אומר דבר מאוד מאוד, מאוד מאוד מרנין את הלב, ולימוד זכות על עם ישראל. אומר, וזהו עניין אמרם ז"ל שטויי יין נכנסו, ואומר, במקום, יש עוד מאמר שאומר, אומר, אף על פי כן, על ידי שלא ציווה אותם נענשו. למה הם נענשו? כי השם לא ציווה אותם. אם כן, המקיים מצוות, אף שהוא שפל ואינו יודע תם המצווה כלל, אף על פי כן חביב הוא לפני יתברך שמו. למה? כי אם אני עושה את זה מכוח הציווי, אז יש כאן ביטול. ומסביר השפת אמת, וידום אהרון, זה לא רק שתיקה מדיבור. זה לא רק שתיקה מקול. זה שתיקה במובן של מה? של ביטול. וידום אהרון, הוא התבטל, ואם אני קורא את דבריו, רק בכוח הציווי הבורא יתברך, שעל זה נענשו נדב ואביהו, כמו שכתוב אשר לא ציווה,
ומיד למד אהרון זאת וידום. מה הוא למד אהרון? שמה הייתה הסיבה של פטירת בניו? כי הם לא עשו מתוך ציווי, אלא מתוך יין, הכוונה, הבנת הסודות והטעמים, ולא מתוך ביטול שנובע מציווי אלוקי. הם לא פעלו ככה. אהרון שתק, למה? כי עכשיו הוא התחזק. ולכן הוא זוכה לפרשת יין. למה? מהי פרשת יין? אסור להיכנס למקדש עם שתיית יין, הכוונה אסור לעבוד את השם, כאשר זה מותנה בהבנה ובהשגה. אלא יסוד עבודת השם צריך להיות מתוך התבטלות אליו. וידום אהרון, הכוונה שהוא יתבטל, לא שהוא יתגבר על הצער שלו, על פטירת בניו, נדב ואביהו, אלא גם זכה להתנחם. ומה הייתה הנחמה שלו? שכל מה שאנחנו עושים מתוך ציווי אלוקי וביטול אליו, אז זה דודים. אנחנו במציאות של בקרוביי אקדש. אנחנו במציאות של אינטימיות עם הבורא יתברך שמו. אינטימי, אנחנו איתו. וזה דבר שניחם את אהרון. לירון, עוד איזשהו רעיון של להרגיש את הטעם הטוב של החיים, גם כאשר קשה להרגיש את טוב. וגם אם כולנו התאספנו כדי לבטא כמה אנחנו רוצים לעטוף אתכם, כמה אנחנו רוצים להקיף סביבכם, כמה אנחנו רוצים לחבק אתכם, אבל מה הדבר שייתן כוח אמיתי ותמידי שיכול לתת לי יציבות בכוח הזה? זה התחושה של קרבה אלוקית, שאני עושה מתוך שזה רצונו יתברך, ולחפש את המשמעות של החיים בדברים האלה. אני רוצה לסיים, אם הייתי מגדיר מהי התכונה, מהו הדבר שלמד אהרון? התמימות. לעשות מתוך ציווי זה תמימות. אתם יודעים שחז"ל אמרו על חטא המרגלים. החטא המרגלים הוא חטא שנגזר, והמשך הייתי אומר, מבואר בספרים, אור החיים הקדוש ועוד, וזה יוצא גם מרש"י וכל. זה המשך ישיר של חטא העגל. וחז"ל אמרו את זה במדרש במילים האלה, כולם מכירים את המדרש, אבל לא בצורה הזאת בדיוק. וביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם, מה חז"ל אומרים? וביום פוקדי במרגלים ופקדתי עליהם חטאתם של העגל. זאת אומרת, כאשר יחטאו במרגלים, אז אני אפרע את חטא העגל. למה? כי חטא המרגלים הוציאו דיבה על הארץ, וימאסו בארץ חמדה. וזה בעיה חמורה, כי זה בעיה של אמונה בשם יתברך, ולהכיר שהשם שוכן בציון, זה ברור שזה בעיה. אבל מלבד זה, יש כאן טעות שהיא שאדם מול קשיים לא זוכר את התכלית. מול קשיים יש ענקים והיינו בעיניהם, היינו כחגבים, הרגישו חגבים. ולמה אתה מרגיש חגב ואתה לא מרגיש ענק? למה אתה לא מרגיש ענק כאשר אתה בא לארץ הקדושה ושם תכלית הקדושה ושם תכלית הנבואה והאמונה ושלמות כל המצוות והרתן המצוות? למה אתה לא מרגיש ככה? ואתה רואה רק ענקים, ארץ אוכלת יושביה? זה מה שמרתיע, זה מה שמעכב. זאת אומרת, יש כאן יסוד גדול שמול כל קושי בחיים להסתכל על התכלית. אם אדם מאמין בתכלית, אם אדם מאמין בייעוד, אז כל הקשיים מתגמדים.
גם הענקים מתגמדים. אבל כאשר אדם לא בסדר, תורה, מצוות, פסיכוליג'יו, מילים של הגלות, פרוליג'יו, יש תכלית. וכל הדברים האלה, פולקלור יהודי, פולקלור זה, לקלוב, למשל, שטויות! מול האמת, האמת האלוקית. האמת להגיע לתכלית, וכאשר אדם יודע להבחין בתכלית, יודע להכיר בתכלית, אז כל הקשיים מתגמדים. יש קשיים שקשה להקטין אותם, קשה להוריד את הממדים שלהם, אבל אף על פי כן, להתחזק כמו שאמרנו. מה אמר רבי נחמן? מול כל הקשיים והבלבולים של העולם, לברוח אל השם ואל תורתו. פיקודי השם ישרים משמח לב. אנחנו בימים, רבותיי, אי אפשר לא לדבר. פעם היו אומרים בשוב השם ציון היינו כחולמים. אנחנו כבר לא חולמים, אנחנו חווים. מזמן אנחנו חווים. אבל פה קשה גם לאדם שעד עכשיו לא חווה, אז עכשיו הוא חווה. אנחנו בתקופה, ומעניין שכאשר אלדד ומדד מתנבאים במחנה, והגמרא מסכת סנהדרין, וזה גם מובא במדרשים, נתן בן עוזיאל, תרגום נתן בן עוזיאל, אלדד ומדד מתנבאים במחנה, כדאי לקרוא. זה היה פרשת שבוע שעבר, כן? אומר נתן בן עוזיאל וגם חז"ל, שאחד התנבא שמשה מת ויהושע מכניס, ואחד התנבא על מה? על גוג ומגוג. מה גוג ומגוג שם? ככה הגמרא אומרת, מסכת סנהדרין, מה שייך גוג ומגוג לדבר, שמדברים אחרי קברות התאווה שצריך לבחור 70 זקנים, ויש עוד שניים שהם בכלל ה-70 מחלוקת, או הם מחוץ ל-70, שמתנבאים במחנה. מה הם מתנבאים? טוב, אחד מדבר על הסלב, לפי דעה אחת. אחד מדבר על יהושע, משה מת ויהושע מכניס, זה כבר העזה גדולה, כן? עוד מי? גוג ומגוג. מה זה קשור לגוג ומגוג? רבותיי, הם גילו שמשה לא ייכנס. ולמה משה לא ייכנס? חטא העגל וחטא המרגלים, הכל יגלגל את עם ישראל לכך שמשה לא יוכל להיכנס. אם משה לא יוכל להיכנס, נכנסנו למהלך חדש. יצאנו ממצרים, משה משיח. אם משה רבנו לא יהיה המשיח, אז אתה עכשיו, אתה רואה יציאת מצרים? אתה יודע מתי יציאת מצרים תיגמר? בגוג ומגוג. ולכן, אומר השם משמואל, יש לו מערכות נפלאות. למה המרגלים? מה היה החטא של המרגלים? זה אותו דבר חטא העגל. שניהם היה חסרון של תמימות. מה הייתה צריכה להיות תמימות? תמימות שמשה רבנו רואים, השטן בא מראה שהוא מת. מה צריכים עם ישראל להגיד? לא משנה. אנחנו תמימים, משה לא משה, אנחנו ממשיכים את הנאמנות שלנו לשם. אותו דבר פה, הם שמעו, כולם שמעו. אתם זוכרים, כן? גם ציפורה שמעה, כן? אלדד ומדד מתנבאים במחנה. וכולם שמעו, משה מת, יהושע מכניס. לנו זה נראה איזה מדרש צדדי. זה עשה זעזוע ואימפקט. אימפקט חזק על עם ישראל. מה, משה מת, יהושע מכניס? שמעתם? וזה לא פלא שיהושע בן נון יגיד, אדוני משה, כלהם. זה לא סתם בגלל שאומרים שאתה תמות, אלא בגלל שעכשיו הפכו את כל התוכנית האלוקית. והמרגלים שיודעים את זה, משה לא נכנס, אז הם לא מסוגלים להסתכל על ארץ ישראל בהסתכלות אובייקטיבית. בגלל שהם יודעים שמשה לא ייכנס, ובלי משה הם לא יכולים. והטעות חזרה על עצמה שצריך שגם אם משה לא יהיה,
אני נאמן לשם והולך עד הסוף עם השם יתברך ולא נסוג. אבל על זה הרבה מה להעריך, אבל אני לא אוכל כי אלו מאמרים כבדים ויפים. אבל לסיים עם זה שגוג ומגוג, קראנו, יש בעל הטורים עושה לנו בכל זאת גימטריות שהם יכולים לתת לנו גם תחושה שאם הגאולה מתקרבת, אז גם תחיית המתים אחריה, ואז כל מי שמתגעגע יוכל להשביע את עצמו בשמחת עולם. אומר בעל הטורים, וכי תבואו מלחמה, כן, כולנו מכירים, וכי תבואו מלחמה בארצכם על הצער הצורר אתכם ועלותם בחצוצרות. וכי תבואו מלחמה, רמז למלחמת גוג ומגוג. העתידה לבוא לימות המשיח, תבואו מלחמה, זה בעל הטורים. אני לא רגיל לעשות הרבה, להתעסק עם גימטריות הרבה, אבל בעל הטורים ראשון, קדמון. וכל מי שהוא איש הלכה גדול, אז אפשר לשמוע ממנו גם גימטריות. כן? אם הם לא אנשי הלכה, אז זה פרפראות לחוכמה. אבל אם הם אנשי הלכה, אז גם הגימטריות שלהם הם לא פרפראות. אז כי תבוא מלחמה בגימטריה מלחמת גוג ומגוג, תבואו מלחמה, תבואו אותיות אבות. ללמד שמה? שזכות האבות תעמוד במלחמה. אתם יודעים שיש גאון מווילנה שמסביר את מה שאנחנו אומרים בתפילה, וזוכר חסדי אבות ובביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. בביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה, זה יהיה מכוח מה לעתיד לבוא? זה יהיה באהבה וזה יהיה מצד זכות אבות. ככה באבן שלמה הגאון מווילנה אומר שהגאולה עתידה, כי יש מה שנקרא הנהגת הייחוד והנהגת המשפט, כי ההגדרה של הרמח"ל, הגדרה, מה זה הנהגת הייחוד? שהברוך מוביל כל העולם מאז בריאתו אל מה? אל גילוי ייחודו. מה הסוף? והיה אדוני למלך על כל הארץ ויאמרו יהיה אדוני אחד ושמו אחד. זה התכלית. אבל בינתיים יש כאלה שחורגים מהתכלית הזאת ולא מתנהגים כשורה. על זה יש הנהגת המשפט. ואומר הרמח"ל שיש תקופות שמי דומיננטי על מי, הנהגת המשפט דומיננטית ויותר גוברת על הנהגת הייחוד. זאת אומרת, מה זה הנהגת המשפט? שהברוך הוא מנהיג עולמו הנהגת הגמול. מה זה גמול? לרשעים הוא מעניש, לצדיקים הוא נותן שכר. זה הנהגת המשפט. ומה זה הנהגת הייחוד? כמו ביציאת מצרים. מגיעים לפני הים, הללו עובדי עבודה זרה והללו עבודה זרה. נו, אבל הוא בכל זאת גואל. מצד מה הוא גואל? מצד אהבתו אל עמו. יש פרקים בהיסטוריה שההנהגה היא הדומיננטית והעיקרית והגוברת. מה היא? הנהגת הייחוד. וזה באהבה. זה למען שמו באהבה. הקדוש הוא מטפל, הקדוש הוא מסדר המון מערכות. הוא מעסיק את סוריה עם אוקראינה כדי שאנחנו יכולים לטפל באיראן. דוגמה, כן? כל אחד שיעשה את הבחינה, כל אחד יוכל לבחון את הדברים ולראות כמה יש חוליות על חוליה אחרי חוליה אחרי חוליה, שדברים של הכנה אל הגילוי האלוקי הסופי. אנחנו לא מחשבי קיצים, גם מחשבי קיצים אנחנו לא רוצים להיות, אבל לומר מה שאנחנו חווים, כי עין בעין יראו בשוב אדוני ציון, יראו עינינו וישמח ליבנו במהרה בימינו אמן, ונזכה כולנו לשמוח עם הקרובים, גם הגדולים וגם הקטנים וגם הקטנים, שנתן יוסף יחזור להיות בינינו. ובינתיים המשפחה, לירון ורעייתו ובניו ובנותיו, ביניהם ובנותיהם, וגם הסבים והסבתות, רבי יעקב, מרים,
רבי יוסף, וכל המשפחה כולה, שגם הם נושאים את הסבל הזה, שכולכם בעזרת השם תזכו לנחמה אמיתית ועמוקה בלב, אבל עד לשלמות הנחמה הזאת צריך לדעת שמוצאים נחמה כאשר תואמים טעם טוב ומתיקות של עבודת השם, של תורה ותפילה, של מצוות ומעשים טובים. זה מה שממלא את החיים, זאתי כל משמעות החיים, ובזה עד שבקרוב ממש נזכה שניוושע גאולת עולמים, אמן ואמן.